ערב טוב לכולם. בוגרים יקרים, משפחות ואנשי סגל אקדמי ומנהלי, בערב הזה אנו מכבדים את בוגרי התוכנית על הישגיהם במהלך הלימודים לתואר MBA מוסמך במנהל עסקים באוניברסיטת רייכמן. עברנו כברת דרך ביחד ואין לי ספק שיש לכם חלק נכבד בהצלחת התוכנית ובהתפתחויות שלה בכל שנה ושנה. אחרי שעברנו ביחד שנתיים לא פשוטות, במהלכן מגפה עולמית העבירה את כולנו לעבוד וללמוד בזום, אנחנו במיוחד שמחים השנה בטקס הזה לראות אתכם כאן ולברך אתכם פנים מול פנים. מכבדים אותנו בנוכחותם פרופסור ניר אור חשאי, דיקן בית ספר אריסון וראש תוכניות ה-MBA, דוקטור רון לזר, ראש תוכניות ניהול בעידן דיגיטלי ו-MBA One Year, פרופסור דן סגל, ראש תחום חשבונאות בבית ספר אריסון למנהל עסקים, גברת מיכל אולמרט ניינשטיין, מנהלת מסלול חדשנות ויזמות בתוכנית הגלובל MBA, ודוקטור חגית פרי, לשעבר ראש תוכנית AI בביג דאטה. אני מתכבדת להזמין לבמה את פרופסור ניר אור חשאי לשאת דברים. טוב, ברוח מה שהיה בטקס הכללי, אז הכנתי נאום ארוך של כחצי שעה. אז תשבו, תתרווחו. אני רוצה להגיד כמה דברים קצרים. באמת ערב ארוך. אני חושב שכמה דברים שקרו לנו בשנתיים האחרונות, מאז שהתחלתם את התואר, הם כזה quite striking. אנחנו בעולם שהוא קרו בו דברים שלא צפינו, לא צפינו שיהיה פנדמי כזה שיזרוק אתכם לזום במהלך חלקים משמעותיים מהתואר, למרות שעשינו מאמצים גדולים כל פעם שאפשר, שכן תהיו בקמפוס, כי אנחנו מאוד מאמינים בחוויית הקמפוס שלנו שהיא ייחודית. אני מניח שאם המפגשים לפני כמה חודשים לא הייתם מאמינים שיכבשו מדינה או ינסו לכבוש מדינה דמוקרטית, היה נערך רוסיה ואוקראינה, ו... ומיני מקומות שנראו כמו ישראל, הייטקיסטים פתאום יפכו ליהיה חורבות, זה קרה. כנראה גם לא הייתם מאמינים שכל חברות ההייטק, החל מהאמזונים, אלפא בית, מטא וכו', והחלה ביוניקורנים הישראלים פתאום יחתך שוויה, וכל זה קרה. ולמה כל זה רלוונטי אליכם? כי אני חושב שבמידה רבה, אני מדבר על הבוגרים עכשיו, המטרה שלנו פה, בתוכניות שלנו, הייתה לתת לכם מספיק כלים להתמודד גם עם כל השיט הזה. עם כל הדברים הלא צפויים האלה. זה מתחיל בזה שאנחנו, נראה לי מעולם, בטח לא בעשור האחרון, דגלנו בתוכניות MBA גנריות. ויש פה אנשים שלמדו MBA עם פוקוס על חדשנות ויזמות, וכאלה של אסטרטגיה בביזנס, וכאלה של AI עם ביג דאטה, וכאלה של טרנספורמציה דיגיטלית. וכאלה של נדל"ן, אז באמת אנחנו מבינים שאתם צריכים הבנה מאוד מאוד מדויקת של כלים שאנחנו מנסים לתת לכם בתואר. מסביב אני חושב שמה שניסינו לתת לכם זה באמת מספיק בסיס שיקח אתכם מפה והלאה. בעיניי יש שלושה דברים מרכזיים. פעם אחת להיות מספיק אנליטיים, לדעת להתעסק עם דאטה ברמה כזאת או אחרת, תלוי מה למדתם. לנתח אותו, להציג אותו בצורה טובה, לאסוף אותו כמובן לפני זה. אני חושב שמי שלא יודע לעשות את זה היום יתקשה מאוד גם לנהל. פעם שנייה, בדיוק 180 מעלות מזה, לדעת להיות, אני קורא לזה כריזמטי, כלומר להיות כל הכישורים הרכים של להוביל צוותים, לעבוד בצוותים, להנהיג צוותים, להתמודד עם בעיות לא צפויות, להיות יצירתי. אז יש מגוון רחב של קורסים שניסינו לתת לכם גם את זה. פעם שלישית להיות מה שאני קורא מביני עניין, כלומר, עד כמה שאפשר ללמוד מהתנסות. אנחנו יודעים במחקר שמה שלומדים, קוראים, זוכרים אחרי שבועיים, פחות או יותר 10% מזה, מה שמתנסים, זוכרים 90%. אני מניח שכל אחד ואחד מהבוגרים פה יכול לחבר את הדברים שאמרתי למה שהתאים במסלול הספציפי שלו, ובאמת ניסינו לעשות את זה בצורה הכי טובה שיכלנו, גם בהתאם לנסיבות. גם בתקופה לא פשוטה, עשינו כל מיני דברים כמו VR ודברים כאלה שפחות נהוגים במקומות אחרים. אני חושב שכן אתם יוצאים, אני יודע שאתם יוצאים פה עם מטען, אבל בכל מקרה אני זוכר שהבטחנו לכם, אנחנו עומדים אחרי ההבטחה הזאת,
שהקשר שלנו לא נגמר פה. אתם מוזמנים להשלים, אתם מוזמנים לבוא את קורסים שלא למדתם, אתם מוזמנים לכל דבר כזה. אנחנו לגמרי רואים את הקשר שלנו אתכם כקשר ארוך טווח. נפתח שאני אהיה קצר, אז אני אעצור פה, והרבה בהצלחה בעתיד. תודה רבה. עכשיו אנחנו נעבור לנאומים, אני מקווה לא מאוד ארוכים, של בוגרי נציגי התוכניות השונות, ואני שמחה להזמין לבמה את נציג מחזור 19 של תוכנית ה-MBA, שי בהרב, סמנכ"ל הנדסה ופרויקטים בחברת BL Energy. יקרים, חבריי לספסל ללימודים, משפחותיהם, מרצים יקרים, דיקנים, כל השאר המכובדים שיושבים כאן. בהתחלה של מיכל, זה לתודות, אמרה, בוא, תרפייה, אתה נציג, אמרתי, מה, זה סגן השבט, דווקא הוא צריך לדבר, האמת לא, גם לא סגן השבט, אבל לא מזכיר שמות, יש להגיד. אז בוא נתחיל מזה שאני מבטיח לא יהיה פה איזשהו ציטוט של איינשטיין, ציטוט של סטיב ג'ובס, או איזה קטע כזה בהתחלה בסוף, רציתי בעצם לשתף אתכם קצת. למה באתי ללמוד בשלב הזה בחיים שלי? אז נתחיל בזה שאני רואה בלימודים ערך. זו זכות שלא רבים יש אותה, ואסור לנו לקחת אותה כמובן בכלל. ואולי הסיבה העיקרית שבגללה חזרתי ללמוד בתקופה כזאת, בעולם שהולך ונהפך ונרדף מתמשך אחרי האקזיט הבא, עולם שלעיתים נמדד במהירות שנגיע להצלחה ולא למהות ולהמשכיות של המוצר או השירות עצמו אותו אנחנו מקדמים, אנחנו שוכחים את הערך של הלימודים, של ההשקעה, של העמקה שנדרש לפעמים לדברים. אסור לראות השכלה רק כאמצעי להגיע להצלחה. השכלה זה קדמה, היא ערך, זה תרבות שיש להמשיך לפתח אותה ולקדם אותה גם בימים שלכאורה היא נתפסת כמיותרת לאנשים ומותרות. דבר נוסף שלמדתי, שאף פעם האמת לא מאוחר מדי, אבל גם לא צריך לחכות יותר מדי. חשוב להבין שתמיד נמצא למצוא זמן. במרוץ המטורף הזה אפשר להשקיע בעבודה, לרדוף אחרי ההצלחה, אבל עדיין להשאיר זמן גם לדברים אחרים. אחרת נרוץ, שנגיע לקו הגמר, נסתכל לאחור ונראה שאנחנו לבד לגמרי. אז בואו נשקיע ולא נפסיק להשקיע גם בהשכלה, גם בדברים אחרים, כמו סובבים אותנו, במשפחות שלנו, וגם לא פחות חשוב, מעצמנו. צריך תמיד גם למצוא את הפינה הקטנה בה ניתן לעשות לאחרים, להתנדב במשהו, אם אפשר, לא משנה מה, ובכלל לקבל קצת פרופורציה לגבי העולם האמיתי שאנחנו חיים בו. ועכשיו הסיבה האמיתית שאני עומד, האמת תכף, הסיבה האמיתית שהתחלתי את התואר, אני סוגר פה מעגל. מביא לטקס את אימא שלי, האמת היא לא יכלה להחזיק מעמד שקוטה לראש הנאומים, אבל מקליטים לה את זה, שתוכל לראות את הבן שלה מקבל תואר אקדמי. לא נעים להגיד, אני הברזתי מהתואר הראשון, מהטקס, וברוח זו כדאי להוסיף ולהגיד תודה להורים שלנו, שבמרדף הכללי של החיים אני לפחות מרגיש שאני לא מקדיש לה מספיק. אז תודה אימא, וגם אבא, שנתתם לי את הכלים להיות מי שאני היום. ואי אפשר לסיים במספר תודות, ובלי כמובן להזכיר את הקורונה. זה היה תואר מוזר, תואר שבזמן שהתחלנו אותו הסתובבו שמועות על איזה וירוס מוזר שיש כמה סינים שחלו בו. הוא מסתיים היום שלפחות קיימת תקווה שזה מאחורינו. הקורונה ליוותה אותנו לכל אורך התואר. אנחנו עוד זכינו להתחיל אותו בקמפוס, זכינו לחוות את כל סוגי הסגרים, וגם להיות הראשונים שחזרו ללמוד בצורה מלאה לקראת המיני סמסטר האחרון. אז לא נסענו לארצות הברית, וגם רובנו מכירים אחד את השני מהמתניים למעלה. לפעמים רק את הפרצוף, או בוא נגיד ליתר בדיוק, בדרך כלל שם שחור, שם שמרוח על לוח שחור. אבל לא לשכוח שהתחלנו תואר במכללה, סיימנו אותו באוניברסיטה. בכל מקרה לא היינו עומדים כאן, ולא מאמץ ויצירתיות של הצוות שליווה אותנו. אז תודה בראש ובראשונה למיכל, שתיאמה וניסתה להחזיק אותנו איכשהו בקשר אחד לשני, אין אתם מגיעים, ולמוסד הזה. לרוני, לשירלי, לנירון, על היצירתיות והחדשנות כדי להמשיך ללמד אותנו למרות הכל. לעמית, אלי, רוני, ורדה ואחרים שעוד זכו ללמד אותנו פנים מול פנים. לעודד, ליונת, לארז, לרפי, לאמיר, לאיתן, לאוהד, שלימדו אותנו כבר בעידן החדש ההיברידי. תודה גם לכל שאר המרצים והמתרגלים שחלקם התרגלו מהר למציאות החדשה
וחלקם היו צריכים קצת יותר ללמוד את הטריקים, היה קצת קשה בהתחלה. אז תמיד יש חריקות, ולא תמיד זה מושלם, אבל בהחלט הפכנו את המשבר הזה להזדמנות, ולמדנו כמו כל העולם דברים חדשים ושיטות חדשות להמשך. תודה אחרונה למשפחות, בני הזוג ולחברים, שתמכו בנו בשיגעון הזה שלנו, בתוך כל הבלגן הזה שנוצר. ולנו, בואו נצא, נצליח. אבל לא נשכח להסתכל לצדדים ולזכור שאנחנו צריכים להשאיר משהו מאחורינו גם לדורות הבאים. תודה ובהצלחה. תודה רבה, שי. אני מתכבדת להזמין את נציגת תוכנית AI עם ביג דאטה, יפעת לויה, סגן אלוף, ראש ענף מיגון ושרידות בחטיבה הטכנולוגית של זרוע היבשה. בנקאות, ערים חכמות, רפואה, רובוטיקה וחקלאות, כולם מהווים חלק בלתי נפרד מהמהפכה הדיגיטלית המואצת בחיינו. בכל אלה, טכנולוגיית הבינה המלאכותית משחקת תפקיד מרכזי בעיצוב העתיד. אך לא הטכנולוגיה לבדה, אלא מצויה על ידי רשת אנשים וחוללי שינויים בתחושת משמעות, אשר נכונים להשפיע וליצור תהליכים חברתיים כלכליים רלוונטיים ואפקטיביים יותר, הם כוח העניע של החברה הישראלית וכאלה הם בוגרי התוכנית בניהול מבוסס ביג דאטה ובינה מלאכותית. בעידן הנוכחי, שבו העולם משתנה בקצב מהיר והמציאות פושטת צורה ולובשת צורות חדשות, למידה והעמקה הם הכרח. כזה הוא המנהל הלומד והמקצועי אשר עסוק בהעמקה וחקירה מתמשכת, והצורך לחולל שינויים בפרדיגמות הקיימות והתאמתן לרוח התקופה והזמן מוטבע בו. וזה הבסיס המשותף לכל מי שהגיע לפתחה של התוכנית המיוחדת הזו. היהלום שבכתר, הסיירת, היא אמרה וצדקה, דוקטור חגית פרי, שיזדה את התוכנית במטרה להכשיר את דור העתיד של המנהלים, אלה שיודעים לקחת את המידע הרב שנאגר בארגון ולהפיק ממנו תובנות, ליצור יחידות רווח עסקיות נוספות ובחזונה להכשיר אותנו כשגרירי הדאטה ומפיצי הבשורה. זכינו בתוכנית לימודים מעשירה ומגוונת, למדנו לענות על שאילתות עסקיות באמצעות אלגוריתמים מבוססי דאטה, ומושגים כמו נטישה, חיזוי, אימון, לייבלס, קלסיפיקציה, רגרסיה, משתני יעד ומשתנים מסבירים לא היו לנו זרים. שמענו סמינרים מרתקים, אחד מהם שהטביע חותם היה אודות סוגיות רפואיות בשיתוף צוות רופאים מבית חולים בלינסון. ולבסוף, כמענה שלם לתוכנית, התמחנו בפרקטיקום בשיתוף חברות מובילות בתחומי הדאטה סייאנס וה-AI. חלקנו אף זכה להשתתף בסיור לימודים מרתק בניו יורק בהובלתה של גברת מיכל אולמרט ניינשטיין, אשר הפגישה אותנו עם קבוצת יזמים מוכשרים וסטארט-אפים ישראלים שפרסו בפנינו את רזי היזמות. ומשפט אחד, כמובן, על מציאות שהשתלטה אי שם 3 חודשים לתחילת הלימודים. התפרצה לחיינו מגפת הקורונה העולמית, משאבים ניכרים הושקעו בתשתיות טכנולוגיות ואמצעים ממיטב שיטות ההוראה המקוונת, אשר אפשרו לספק הוראה איכותית וחוויית לימוד גלובלית בסטנדרט ובאופי הייחודי השמור לאוניברסיטת רייכמן. וזו בעיניי ההגדרה לרציפות תפקודית מניעה. זכינו לצוות מרצים, פרופסורים ודוקטורים מן השורה הראשונה, שגרמו לנו לסקרנות יתרה ורצון לספוק כל אמרה ונתיב ידע. אז כמובן אני אשמח להודות לפרופסור נירון חשאי, שלימד אודות אסטרטגיה בהרצאות מעוררות השראה ובאמצעות מציאות מדומה. דוקטור רוני לזר, שלימדנו אודות נפלאות החשבונאות וכישרון אדיר מתוך שליחות, בקיאות ואהבתו למקצוע. דוקטור גילי שמע, שחשפה אותנו ליסודות הבינה המלאכותית ביסודיות ובסבלנות ערכית. ותודה מיוחדת לדוקטור חגית פרי, מייסדת התוכנית, אשר בחשיבתה כל כך מתקדמת והלא שגרתית, היא שהאדירה את המצוינות שבתוכנית. אנו מודים מקרב לב על ההשקעה, על העבודה לתוך השעות הקטנות של הלילה. הרגשנו את הלהט שלך לקידום התוכנית, את השמחה וההישגים שלנו ושאיפתך שנצליח.
את קרן שמש של אינטליגנציה, ואנו מקווים שנדבק בחיידק היזמות שלך. יחד עם יתר הסגל האקדמי וצוות התוכנית, ליוויתם ותמכתם לאורך כל הדרך, ועל כך תודתנו הרבה. ובתקופה שבה קול ועוצמה עוברים ממוסדות גדולים ליזמים יחידים, ושנתיבי קריירה מסורתיים מוסטים הצידה, התוכנית העניקה לנו את כלי החשיבה והניהול הטובים ביותר. טעונים במאות דוגמאות וידע רב שיסייעו לנו להשתלב בתפקידים שעדיין לא קיימים ובסביבה של טכנולוגיות שטרם הומצאו, אנו מצוידים בהשכלה מהסוג הטוב ביותר, כזו שמשנה חיים ועתיד. ובתוספת הקשרים החברתיים, ובתוספת הקשרים החברתיים והמקצועיים שנרקמו וקבוצת וואטסאפ אחת חשובה שתלווה אותנו עוד שנים רבות, אנו ערוכים להביט אל האופק עם המבט קדימה לאתגרים ולחלומות הבאים שלנו. בהצלחה רבה לכולם. תודה רבה יפעת. אני מתכבדת להזמין את נציגת תוכנית הגלובל MBA מחזור 13, נטלי וינשטיין, Value Creation Manager for ARQUAD Portfolio Companies. נטלי, faculty, welcome to the graduation of the 13th GMBA. And I must say, I am overjoyed to be speaking to you all in person today and not over Zoom. As you can probably guess, our MBA experience was not typical. My classmates and I first met on a warm day in November 2019 at the green and grassy Kfar Maccabiya for a two-day leadership retreat. Back then, dressed in business casual and ready to start business school, none of us could have imagined what was waiting for us in early 2020. 4 short months later, we barely scratched the surface of our finance class when the coronavirus swept through the globe, taking with it the promise of the IDC's incredible networking opportunities and study tours abroad, and forcing us to transition overnight to online learning. Needless to say, our WhatsApp group, which is mostly Israeli and very enraged, was exploding with the 5 stages of grief over our collective MBA fantasy. First, there was denial. Okay, everyone, calm down. I'm sure this will pass in a month or so. And then a couple months later, okay, who else is pausing their studies and coming back next year after Corona? And then there was anger. This isn't what I paid for when I got into Reichmann. I'm going to demand a refund and start a revolution. Who's with me? Then there was bargaining. Okay, maybe we can get a partial refund since the study tour isn't likely to happen. We should pay what students pay at the Open University. And then came a wave of depression. This isn't the MBA that I imagined. I can't even muster the motivation to study, and I'm definitely not turning my camera on. Finally, some acceptance. Well, it looks like COVID isn't going anywhere, and now the whole world is shut down. What can we do to make this miserable situation better? Though some colleagues dropped out along the way, that final sense of acceptance enabled us to rediscover the power to innovate and to create a meaningful experience together. Suddenly, our WhatsApp group was awash in ideas about how to enrich our experience and learn from one another. For example, Nitzan and Tom arranged a lecture series highlighting our classmates' backgrounds and achievements. We learned about architecture from Ariel, live streaming and channel distribution from Ran, strategy-driven creativity from Yotam, and about Arabs and Israeli tech from Karim.
Amit and Ayelet brought us all together to celebrate our wins at the end of the program, and one of my colleagues is even organizing a follow-up to the leadership retreat in the desert as we speak. We also witnessed tremendous agility and innovation on the part of the IEC faculty and admin. Two of my favorite courses, for example, were innovations directly resulting from the pandemic. In the first, I had the privilege to take part in a Thai cooking workshop taught by the world-renowned food journalist Uti Wusong from my own kitchen. In a time when social distance was the name of the game and we couldn't walk more than 100 meters from our homes, my home was filled with the warmth of new smells and experiences, and my computer screen filled with the kitchens of my friends and colleagues. I was blown away by the IDC's ability to think on their feet and bring such an interactive and intimate networking experience to my doorstep. The second course, inspired by the pandemic, has me contemplating until today. In a completely new class called Epidemics and Natural Disasters, Managing Business in Times of Crisis, we dissected how different global political and business leaders chose to address the pandemic. I was inspired by New Zealand's Prime Minister, Jacinda Ardern, who immediately addressed her nation in March 2020, treating their uncertainty with empathy, acknowledging their sacrifices and fears, and appealing to them to be strong, kind, and unite against COVID-19. Let me share how Jacinda's leadership meets me in my personal and professional life. I entered the MBA with very little business or official management experience. I had worked in the worlds of nonprofit and diplomacy, and by way of the global MBA, was ushered into the most active VC in Israel, our crowd. Through my GMBA experience, practicum, I started out as an intern, became an investment analyst, and have recently been promoted to manage the value creation team of over 250 portfolio companies. In the often stressful and rapidly changing environment of venture capital, I am putting into practice Jacinda's essential lessons of transparency, communication, and psychological safety on a daily basis. So, to the GMBA class of 2021, I am so glad that we have this opportunity to meet face to face and reflect on how much we've flourished together and individually in the past 2 years. Even the IDC leveled up during the pandemic, re-emerging as an official university called Reichmann. As Plato said, necessity is the mother of invention, and we got to see it and take part in it in real time. Further, our atypical MBA experience gave us the tools to stay agile and innovative and to think on our feet going forward. True, it wasn't what we may have expected at all, but I hope that we can all see that we grew immensely from the global MBA studies, and we have our professors, the IDC administration, and each other to thank. Thank you. תודה רבה, נטלי. אחרון חביב להיום, לפני שנתחיל בטקס החנוכה, אני מתכבדת להזמין את נציג תוכנית One Year MBA, אלן קרוניק. שלום לכולם, יאללה. אני בחלון, אוקיי? יהיה קצת... אבל זה באנגלית, לא יכול לעשות בספרדית בפעם הבאה, אוקיי. שלום לכולן, and good evening to everyone, faculty members, friends, families, and you, all here, my dear colleagues. It's a great honor to be standing here in front of you at this moment. When we start back in November 2020, we were 48 squares on Zoom, in a session trying to introduce ourselves without knowing each other's, and not what was going to happen. We were students from Israel, United States, Canada, South Africa, England, Switzerland, France, Argentina, and Italy that decided that in the middle of the global pandemic, we knew that that was happening already, so we were on board,
instead of staying in our houses, we were up to a new challenge. We decided to believe that nothing would stop us from this new adventure. We were the ones that in the middle of the COVID decided to push forward and step out. Leave our comfort zones to keep on learning and growing, both personally and in a human way. It was not an easy ride. We all know that. But here we are. We are now officially MBA graduates from the Reichmann University. So first of all, congratulations to all of you for this achievement. We were not the only ones on this journey. We may have been the ones that studied hard to pass the exams, but none of this would have been possible without the help and the effort from our families. Some of them are here with us and some of them are abroad. So for all of them, thank you very much for making this possible. It was a huge effort made by them, and thanks for them, we are now here. They support us through the course of our studies and encourage us to continue forward. It was a meaningful time together, and the experiences gained through the year are gifts that will stay with us forever. We had the unique opportunity and possibility to start fresh and meet new people from all over the world, which in a short time became true friends, or I would even dare to say, in some cases, they even became family here. We share much more than classes and time studying along the way. We share coffees, food, Shabbat dinners, holidays, trips, and even weddings during this wonderful year. Those are the most valuable things that will stay forever, the experiences and the friends we made through this amazing journey. It's not just that we made it, it's much more than that. Through the process, we learn from our diversity and how important it is to embrace the difference. It's not just a matter of attendance or just putting our names on easy check or simply solving an exam. What made this experience unique was the possibility to have so many people in the same place, willing to share their stories and willing to learn from others in the same way. We had the fortune to gain value from this unique opportunity, and we are all here to celebrate this official end. Now it's our turn. Our time to make the spark shine even brighter, to take every single experience gained from this process and enhance it as much as we can. It's time to make a huge things happen and to leave a legacy. I'm not talking about recognition, fame, or money. I'm talking about leaving for those we met along the way something better. More joy, more happiness, and more hope. Personally, as an Oleg Hadash, this is a gift that you all gave me. I'm here, I'm looking at some faces that made this experience unique. They adopt me as a friend in the new house, and they adopt me as a family too, opening the doors of your houses and from your lives. And for that, I'm always be thankful. Thanks for making me be one part of you. Our time here will not be remembered for our grades or presentations, but for our relationships and what we were able to build through, the kind of person we were. That will be our greatest legacy for always. As MBA graduates, that's from our greatness will come. We are here in the Holy Land, where miracles do happen. As you know, my friends, a Medina Israel no nifleta im pachat. We now have a unique opportunity to be brave and to put into practice everything we learned through the year, to be better people, to leave a legacy from which we'll be remembered forever. Class 2021, it's been an amazing ride, to be honest. Together we did amazing things, and from the bottom of my heart, I wish you all the best. Here you have a friend who you can count on forever. Thank you very much, and congratulations to all. יש לנו פה צלמת שתצלם את כולכם, אז אם אפשר רק לעלות הבמה בצורה מסודרת ולחזור לשבת כדי שכולם יוכלו לקבל את התעודה שלהם בצורה מסודרת ולא יהיה בלגן. לפני שאני כמובן נתחיל בחלוקה, אני אשמח להזמין את הצוות שלנו, צוות האדמיניסטרציה לחלוקה, וגם להודות להם עומק ליבי ולבכם כמובן, לצוות האדמיניסטרטיבי המקסים שלנו שליווה את התוכנית ומלווה אותה כל כך הרבה שנים. כל כך הרבה אהבה ואכפתיות, את מיכל, עדי, גליה, עידית, סודר, דלית, פריסיה.
בלעדיכן כלום לא היה קורה. אנחנו כולנו יודעים את זה. אז בואו נעלה לתוכנית. אנחנו נתחיל בחלקה בתוכנית ה-MBA, מחזור 19. לימברמן עמית. איצקוביץ' צביקה, אלון ליזי, בהרב שי, בוקסר נעמה, בן יהודה לי, גולן יקיר, גורדון שירלי, רף מיכל, דוב דן, דייביס מתן, נגיד מיסוצ'ק דמיטרי, עדד בן יוסף, חסון ענבר טל, כהן אהרון, כהן דור, לחמי גל, מדעי ניר, מלמד דנה, מנסור חמד, מרגלית ניצן, משקיף שירלי, נדיר חן, סיהו אבינדב, מוזוצ'נקו נסטיה, פטר זיל יואב, פירק אלעד, פרוכטר עומר, זיבר מאי הודיה,
רוזה נעמה. רוזנהק אורן. רוחקין שנטל. שור תומר. שחר יונתן. שנקר יוב וזוהי. שר אביב. תמרקין הדר. סבובסקי אמיל.
בור. עיני ניב. קורת גל. פרי אוהד. פרידמן טליה. קרפל נעמה. רגב רותם. רם עינב. שוקרון ברק. שמואלי אורי. 20 שנה. שר להוד. קרן בליטמן שירלי. Thank you.
דוד מילשטיין. ג'ושוע פלג. אופק רגב. ג'ונתן רייזס. מקסים תורג'מן. צ'לסי זיין. ג'וזף זואריס. חברים, אנחנו עוברים לכיתת הגלובל NBA, ומי שנמצא פה לפניי מתבקש לפנות את המקום למשפחות שרוצות לראות בדיוק כמוכם. בבקשה, לפנות את קדמת הבמה, שהצלמת והמשפחות שמחכות בסבלנות יוכלו גם ליהנות. גלובל NBA! אמני אבו יונס. עומר אהרוני. אריאל אנטוני. סינתיה אסרף. טל בנאי. רועי בייר. רועי בג'רנו. אריאל ברוק. שובל כהן. יהורם דודי. אלירן אלימלך. קרים פנדקה. עמית פרמן. אדוארדו פחיימר. ניצן גליאני. גולוב.
גולוב. אביטל גושן גולדשטיין. יובל גרודק. אסף חבר. עמית חברוני. נדב ישי. דניאל יונוביץ'. רחל קציר. נמרון לנגמנס. עמרי לוי. גיא ליטבק. גיל מרגלית. גל מזור. דוד מנקו. נטע מידליק. שלי מילו. נטלי מילשטיין. ג'ון מרק נלוקה. תום נוגה. אריאל פילה. עוז אריה פרבדה. רן רהב. דנה רנרט. אסף ריגר. טוב ברומר. איילת שניידר. עמרי שגב. נמרוד שני. מור שמי. שימשו פליישמן. רן סניר. אלכסיי סטפאנוב.
טננבאום. שינוי זו רוני צימרמן. חברים, תודה על הסבלנות ושיהיה ערב מקסים וברכות.